מעניינת מאוד. אוקיי, נתנו בהערה מסכת משניים, בסיפור הערה חמש ושתיים, חמש ושתיים, גם על זה. בסעיף בא, בתוך סעיף בא, משנבור מם דלת. זה קומי משתיים, להכניס כלים חדשים לביתו, כגון ארון, ספרים, כתב, שזה... אני אומר, תחיל את הפעם. כלים חדשים, בין לבנים, בין צבועים, בין של... צבע משבין הסודות בגזר ובחורים, ראש חודש ואילך, כן, אנו יכולים לגרות. על איך מכינים אותם, אנחנו נצטרך לראות, עכשיו בואו נראה. כלים חדשים, מקום שדרך לכל לרובש בגדים ומרבש מגיעוץ. אם כן, הם בכלל מגועצים אסורים. פעם היו עושים, אתה מכיר עוד את המרבש או שאתה, זה לא בדורך. אתה יודע מה זה מרבש. מגלה. היום עושים גיוץ עם מכשיר. פעם היו לוקחים את הבגדים, שמים את זה על לוח ושמים שתי לוח פרס. זה היה... אוקיי? כן. אה, ראית. זה נקרא מרבש. מה הגילה קרוב לזה? ככה היו מגעצים פעם. לא בקרש, זה... מה? לא כמו בקרש שלנו, לא, בלחץ של... או בלחץ? בלחץ, הם עושים שני לוחות ומעתקים את זה שזה יהיה חזק חזק. זהו. מעניין. ככה היה. זה מה שהוא אומר, מרבש. זה נקרא גיעוץ. זה מרבש, אני קורא לך מה כתוב כאן במרבש. שדרך לרבוש הבגדים במרבש, ככה היו עושים, בילדותי עוד ככה היו מגעצים. במרבסות היה להם את המכשיר הזה. אני קורא את המשנה ברורה. כן. אז הערה 52. ידענו, מגועצים ועשורים אפילו משנים, שהגיעוץ עושה אותו כחדשים, ועשורים ללבוש בשבוע זו. מה הייתה מנהגו יסוף בגדי שבת ועכשיו? בגלל שזה מגועץ. שבת חזון אף על פי שעכשיו כבר כמה שבתות, עדיין גיוצא ניכר וכחדשים. זה היה, זאת אומרת, אנחנו אמרנו שם שאנחנו בארץ לא נוכלים בזה. בראש חודש ואילך. ומה יראה שקנה בגד מתוקן, כמו שהוא, ורח שחיין למשת קנייה קודם י"ז ותמוז, על כן אין איסור קודם ראש חודש. כן. ומי שקנה בגד שאינו מתוקן, תנא דומה, נתפור, אני לא מברך בשעת ובשעה, אבל היום אנחנו לא מורחים על בגדים פשוטים, רק על בגדים חשובים מאוד. כן, עכשיו ככה. י"ז טוב משום שחיין, דעת המקינים שבתות שמצאו אותה ראש חיין, יקים אותה ראש חודשים ושבתות. שבין המצרים, אבל ראש חודש ואילך עשו אפילו בשבת. ובגדים שאינם חשובים כל כך, שאינו צריך לראות להם שחיינו, כגון מנהלים חדשים, הנפילות כעצב להם, ודאי מותר לקנותו, לבשו מדי תמוז עד ראש חודש. ראינו מה שכתבנו בסעיף י"ז בשם הקרא. קראתי, בואו נראה מה יש לנו עכשיו, בואו נסתכל. אמרנו כאן. 51, אתמול התחלנו... אוקיי, 51. אם יקמתון הקצת דעת הספר שאף בגדים שהיו מכובסים וגועצים מותרים... זה נגד המשנבור לכאורה. המשנבור אומר, בגדי שבת עשו עליו שם, שאפילו לבש אותם קודם, זה נקרא מגועץ. מה זה עוזר אם יקמתון קצת? לא מבין למה. כך מרגים היום לקמת אותם קצת, אבל לא מבין, זה נגד המשנבור. למה בגלל שבת אסור? בגלל שזה נראה עדיין יותר מגועץ מתמיד, מסתם בגלים. טוב. חמישים ושניים, להכניס כלים חדשים לביתו וגם ארון ספרים. לפי אלבס משה, שכשם שלבישת הבגלים באדם אסורה משום שמחה, שטעם איסור לבישת בגד חדש הוא משום ש... השמחה היא הלוב, כך גם הכנסת רהיטים שהן קישוט לבית אסורה משום שמחה. הוסיף שארון ספרים חשוב שיש לברך עליו שחיינו, לא ידעתי, שחיינו,
אין מה זה חשוב. זאת אומרת, לא פשוט. יש הרי שני סוגי ארונות, יש ארונות מכובדים. גדול, רק כמו זה, משהו גדול. לא רק משהו גדול. אם הם זכוכים. זה מטפים, זה כלום. לא אם זכוכים בכל זה. זה לא, זה ארון כזה לא, זה מטפים, זה לא ארון. זה מטפים, מה שאתה רואה כאן זה לא ארון. אז אני אמר, מה, ארון הכוונה ארון. זכוכית בכל זה. לא, דווקא זכוכית, אבל מכובד. מכובד, ראי. זה סטנדרטי, זה לא מכובד, זה לא מכובד, אדם לא, אין לזה שמחה מיוחד. נכון. גם אנחנו נעשויים בריטים שניים כשווי לסוף סוגשים. אין לסוף אגב, אפשר שיש להתיר, וכל מקום הרבה חשוב, שמחורת שעומד לשימוש קום לבית, לא מברך שחיין, הוא הכתוב ביתי, אז זה לא בגלל שחיין, הוא בגלל השמחה. הוא בגד. מה שחיין המילאי. לא ארון צבדים שאינו חשוב כל כך, שאין מברך עליו שחיינו, אם כן, אין בו שמחה קרוב, כך, ואפשר שיש להתיר כמו זה. אך, מקום מקום, ארון חשוב, שחיין לא מברך, לא בין. לשימוש. בגלל השיר שזה שייך לכולם, זה צריך לברך הטוב אמיתי. אינו מברך עליו שחיין, אלא הטוב אמיתי, אסור להכניסו. בגלל השמחה שבדבר. מחמד השמחה שיש להכנסתו. זו, אוקיי. הוא בגד שהוא חדש. בשבילו. אבל אינו חדש לגמרי, מחמד שכבר נשתמש בו יד שני שני, נרדת רב קניאסקי, שמותר לו בשביל. לא הבנתי. יד שני, בגד יד שני. לא הבנתי למה. אם יש שמחה ששחיינו, אם ברך שחיינו, אבל בגלל שלא ברכנו את זה שחיינו, אז לכן חסר כאן מילה. בגד חדש, אם זה חשוב בשבילו, שהוא ברך עליו שחיינו, לא יעזור לו. מה שמסתובן לא ברכים שחיינו, זה מה שמתכוון. אתה בר מצווה, שלו יש חליפה חדשה. כן, בר מצווה שמרווה יש חליפה חדשה, לקבוצ לדעת המצווה שבו נערכת בתשעת זהים, דעת רב מניאבסקי, שיפין ולבשה לפני התשעת זהים, שיעור זמן שכבר לא יחשב בגד חדש. מי יודע כמה זה טוב. עכשיו 53. חצי שעה זה מספיק? לא מסתבר. מה זה? שעה? לא מסתדר. יום אחד שלם, מלכות אבלות, כדברו ככה, שנותנים את זה למישהו אחר, אבל, שקונה בגד חדש, אני נותן את זה, אני מדברים על יהיה שלושה ימים, אפילו שמישהו ילבש את זה, שמישהו ילבש את זה שלושה ימים, כדי שלא יהיה חדש. שלושה ימים. זאת אומרת, לפחות יום אחד, זה בזמן. שעה, זה לא נראה לי שזה חדש. מה העצה של לשים את הבגד הרצפה? זה משהו אחר. זה זה 51, תסתכל 51. ואם מתון קצת דעת הרב סטרייפר שאף בגדים שהיו חובסים, מרוצים, מותרים. זה זאת אומרת, לשים על הרצפה זה... זה רבה לדרוך על זה. או, לדרוך. לדרוך על... אוקיי. אוקיי, הבנתי. 53. עכשיו, 53. לא, כן. ולרוש בגדים מכובסים בתשעת הימים לצורך בגישה של שידוך דעת מריאשי שמותר ולעניין לבישת בגדי שבת כתב בשל לוי שמותר אם זה יכול להשפיע הרב שכה לשידוך. הלו. וכן, קניאסקי, בשם החזניש, שממה שהתירו לעשות יבוסים אף בתשעה באב, יש לו מות שוודאי נותר לעשות דמים אלו. זה נדבק יכול לשני? כבר שיכול לגרום יבוסים. אם יש קוראים לזה, יש כאן חברה כבר, אז זה כבר בעיה. בדרך כלל, אם אתה בודק אחד-אחד ולא מוצא אותו דבוק שם, וגם לא בפנים, מה זה, איזה צורה של מקרונים זה? שטוחים, לא, לא, שטוחים, לא, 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 לא כמו קנה,
כי אם זה קנה, אז בפנים אתה רואה בהיר, צבע שזה נהיה לבן כמו שלג, אז זה סימן ששם יש פרסום. אבל אתה אומר, זה שטוח. תראה שטוחות. רגע. לא, היתריות, איזה צורה זה. מה? הן עגולות או שטוחות? מה? שטוח. ואתה לא רואה שום חרק, אז את החלק הזה שקוראים תקר. תוציא את החלק של הקוראים לזה, ואם אתה לא רואה יותר על השאר, אז יהיה מותר לאכול אותם. לא, אם אתה רואה את זה, קוראים, אתה שותח את זה, ואתה רואה, אם יש קוראים, את המקום שיש קוראים, תזרוק. והשאר יהיה מותר. לא, לא אם בשלוש מקומות, אם זה בשלוש מקומות אל תשתמש בזה. זה רק אם עד שתיים, אחד שתיים, אבל לא בשלוש. בואו מרחוב שבינו, מובן שאחז אני יש מתיר לצורך זה, אף ולבוש בגד חדש. ודאז, הרבך, שבחד קיבה יש למניה, אולם במקום עצר, כשאין לו בגן או נער גלוי, יש להתיר בגדי שבת, וכן בגדים מכובסים כפי הצורך. והוסיף שאב שמסופר שאחז המריץ, הורה היתר בדבר, בכל מקום אין למדין הלכה מפי מעשה, ומסתבר שאז היה צורך בדבר, וכן הוסיף כשנפגשים לראשונה, איש יותר מקום להתיר. כן, מקום ראשון, זה ראש הראשון עושה הרבה מאוד. כן, ראש הראשון חשוב. 54, אמנם? לא. תרצי אמנם, נראה אם זה הולך על שלנו. אוקיי. כן, בוא נראה אם הם בואו. 54, או זה מהי? אפילו בוא נראה את השער הציון, על מה זה הולך. או השער הציון, אוקיי. השער הציון, בוא נסתכל על מה זה הולך. כן. אפילו מה שכתב אמרת, נגבו לך מיום ראש חודש, ואילך היינו בחדשים, או כן ממש, אבל בידי שבת שיש סורי בשביל שזה היה נמי הקשבת בו של הקשבת חזור, או אם יש מילה, בתשעה באב אסור, אבל אם חל ראש חודש ביום שישי או בשבת, כמו בשבוע, שפיר לובשים מדי שבת, זה לכל הדעות כזה, אבל אמרנו שציין זה, כן, השבוע לא צריך כך להקפיד, סמוך לשבת בדיוק. זה גם ראש חודש וגם יום שבת. השבוע, יום שישי הרי זה ראש חודש שיעבור. יום שישי זה ראש חודש. נכון. אז השבת הזאת לכל הדעות לובשים בגדי שבת רגילה. גם מתרחצים כרגיל. גם? מתרחצים עדיין כרגיל. מחיצה רגיל? יום שישי הזה, כן. אבל כלל זה ראש חודש. כן, שזה עוד, זה עוד לא שבוע שחל בו, זה לא ערב תשעה באב. אז זה לא שבוע שחל. זה לא שבוע שחל בו, וזה הלכות שבס. אוקיי. זו רחיצה רגילה. זו רחיצה של מיצי, לחוד שבס, אז אפשר לקבל, אפשר לקבל. אוקיי. ובשבוע הבא אותו הדבר או לא? לא, בשבוע הבא זה כבר תלוי במנהגים. או, בכל המנהגים, אוקיי. המוי שהתיר, מדי המוי שפיים שהתיר, המשנה ברורה לא התיר. אוקיי.
בבא זה בעיה, ראו, זה כבר, ראו, זה כבר, מה משרב תשעה באב? שבת תשעה באב שבוע הבא. נכון. אמנם? איפה? אמנם, לכמן, המביא איש הדעת, המוגן אברהם, שאין לו שם בבי שבת, חדשים, שניכר יוצם במילה בתשעה באב, בדעת, בידי, שהשם אינם חדשים ממש. אם אינם חדשים, ממש, אף שנקרא בהם הגיהות, מותר אפילו שישב על עצמו. מילה למילה, אבל מה יש כתוב שם? לא? טוב, תקנת שם. וואי, מילה זה? לא, בכוונה בעל ברית. בעל ברית בתשבע, טוב, זה לא נגיע לנו עכשיו. כן. ראה, מה שכתוב לזה, אוקיי. בתשע. טוב, זה לא נגיע, לא. אין שם, אני חושב. יש שם. ודעת המכירים בשבתות שמיים מצויים. רגע, יש שם, ובמותה שיש עוד גם הערות. לא. 55, לא? יש, כן, יש קצת, כן. ובהרן, סוצה משפט. שחיינו. אין לך נראה בזה, ואפשר. ורואה שחיינו. ורוזנר, תביא שהמנהג בלוטרס. רגע, אני עוד לא פתחתי שם. כן. 55. רגע. ודן, הכירים בשבטות שבהם מצבים מותר לברך שחיינו. רגע. מכירים אותו לבוש חדשים. השבתות שבהם מצבים. אני עוד לא הגעתי לשם. אבל בראש חודש, אין לך עשוי. אפילו בשבת. בשבת. זה מה שברם. 55, אני מסתכל. איזה עמוד זה? כן, אלן. סתם שבשבת אין אנחנו בזה. יש שבס כשאין. בחול, לא מחמיר, אבל פה בארץ מחמיר. בארץ אולי מחמיר. בשבתות. כמעט ולא, אנחנו היום לא מברכים שחיינו על בגדים פשוטים. רק על חליפה אחת. סתם בגד אנחנו לא רואים אותו כזה שהוא מספיק. גם אמיר, וגם לא בארץ, אבל בחוץ לארץ, כשיש גשם, מיל גשם, בעיר, גם מברכים. אם יש שם תלוי, זה חשוב. ‫הסתבר של דרכים. ‫-כן, אם זה משהו... ‫יקר. ‫יקר, אני מגיש כבר. ‫אפשר לדבר, כן, אפשר לדבר. ‫-אוקיי. מה אתה רוצה? שתי חמישים, זה טוב? אם אתה רוצה, מה אתה רוצה? מה שאתה רוצה. לא, שתי חמישים, אני צריך נותן חמישים למישהו. תודה רבה. מה שהיה לי רעיון למד, שמותר קיבוץ, כבוד שבת, ועיר בגלל משה, שכוונתו למה שאתה משנה בו להם, בשם בגן אברהם, שמי שאין לו קיטורת מכובסת יכול לכבס לכבוד שבת. ואינם מה שכתב שמותר לבוש בשבת עכשיו החזון קיטורת חדשה ואין מה שכתב בצדקה שבת. קיטורת זה כמו חליפה? קיטורת זה כמו חליפה? לא, בכלל, קטונת זה חולצה. או חולצה. חולצה, כי זה תמיד מחפשים
חליפה לא מחפשים. נכון. מחפשים, בדרך כלל שולחים את זה לניקוי יבש, שולחים את זה אחרי כמה שבועות, לא סתם. אז מה, זאת אומרת, שם לכבוד שניצל זה כמו בשר, זה מנהגים. גם שניצל זה אותו דבר, אנחנו לא נוהגים. אנחנו לא נוהגים לכל בשר, לא מחלקים. לא מחלקים. זה רק בדוחק. זה לא המנהג הרגיל. המנהג הרגיל של אוכל בשר בדיום תבילה. מי שאכל, אז צריך לנצל אחר כך טוב טוב לנקות השיניים. מי שכן אוכל, אבל נוהגים לא לאכול. תקסיב זין. זין איש, אומרים שאסור לתקן בגדים חדשים ומנעלים חדשים בשבת זין, ואיש נחמר בזין, ראש חודש, והוא הדין, אסור לתקן, וכן אומן ישראל אסור לעשותם אחרים, בין לסוחר בין בחינן, ונהגו להקל בזין, ואם ידוע ומפרסם שמלאכה, שאולי לא יודי שרק. וכן נהגו לתת אומנים אינם יהודים לתקן כלים חדשים תוך זמן זה כדי שיהיו מוכנים לאחר התענית. ומיהו טוב למעט בזה במקום שאפשר, ולא עדיף משאר מסע ומתן. חידוש גדול מאוד שלמסור לי מרבסה זה כמו מסע ומתן. חידוש מאוד גדול בעיניי, כי זה כלום, מסע ומתן זה בגלל זה יש אדם מרוויח כסף, או, או זה, יש בזה ענה סתם, נותנים איזה מרבסה, מה כאן השמחה שיכול להיות כאן, אז, איזה סרדת יש כאן, לא יודע, לא הבנתי את הקשר. מה שהוא אומר שזה לא גרם מסע ומתן, חידוש גדול. הממבוא שאסור לתקן, רוצה לומר שאסור לעשות בגדים חדשים, לכן אמפלאות שקוראים זקים, מה זקים? זוקים זה סטוקים, סטוקים. זק? סטוקים. סטוקים. גרביים, סטוקים. או גרביים. זוקים, זה כמו באנגלית, סטוקים. או סטוקים, זקים. או סאקס. סאקים, סאקס. כן, סאקים. אסור לרוב לצורך נישואים. איש הבנים מותר לעשות בגדים חדשים, והמדינה מותר לו אפילו לסעם, כנאה בסעיף הקרק מידל, ואפילו תשבעה בעצמו, אפשר לעשות על ידי אקו לצורך נישואים. מנהלים חדשים. והוא הדין ואסור ללעשן. ראש חודש. מראש חודש חודש. ורשומי איתם. ‫והוא בא לתמן בסעיף חד, ‫לנהיגי... ‫זה לא למי שאתה אמרה, ‫הריג, אתה יודע מה זה הריג? ‫-כן, זה כמו... ‫לא, הריג זה... ‫השתי זה החוטים העומדים. ‫אתה יודע איך עושים הריג? ‫זה חוטים שתי וזה ערג. ‫-כן, כן, זה הריג. ‫לכן קוראים לזה שתי, ‫לכן בגלל אבן השתייה, ‫בגלל שמי עושה אבן השתייה, ‫אז לא עושים איזה הריג. ‫אז זה התהליך של... הריג, יש סוודר, יש סוודר, סוודר זה חוט אחד. הריג זה חוטים חוטים. אתה יודע שבנה סוודר. יש, לא, זה לא הריג.
זה לא הריג. זה סורגה. לא, לא, יש חוטים שגדלים. הרוג זה חוטים של האורך, ואחר כך עד בערב. כן, שתי בערב. זה שתי בערב, בלשון שתי. אבל סריגה, אין שתי. סריגה זה חוט אחד שנכנס תמיד בתוך הוא. הבנתי. סריגה זה חוט אחד כל הסוודר. זה אין שתי. בכלל יש הבדל בין סריגה לבין הריגה. אז אני חושב ראשוני איתה דהובה על כמה מזכת. ונהגי שלא גם נשתי אמרם מנהל ושחוד ישב וכל תיקון בגדים הבאים בכלל זה להשתיה הבאים תחילת המלאכה. זה חידוש גדול מה שהוא אומר, כל התיקון זה אחורה, תיקון זה תפירה, זה בכלל לא שזה דואר רגש. למה נשסים? הוא רוצה לומר, לקשר את זה. אני לא חשבתי שזה רק דין בשתייה, בשתי, ולא בתפירה. הוא אומר לא, הוא עדיף בכל תיקון בגדים. זה חידוש. נבט. אבל יוסף אומר שכל... אם אסור החוטים, אז הריגה אסורה בכלל. אבל אני חשבתי שבשתי הכפיד יותר, אני אגיד לך למה. בתיקון גרביים, היום זה לא כדאי לעשות, אבל פעם היה חור בגרביים, איך היו תקנים? היו עושים שתי בערב. את החור, היו תקנים דרך שתי בערב. תופרים את החוטים בשתי בערב ממש. אז רק על גרביים אני חשבתי, ופה הוא אומר, לא. גם שכל הבגדים אסורו. ולמעשה לא כך נוהגים היום. נשים, נשים כן מתקנות בגדים בתשעת הימים, משתמשים בזה. תיקון בגדים, אבל זה הפשט, הוא לכאורה בכל תיקון בגדים, הכוונה הכנה, השלמה, לא תיקון קירה, כפתורים. תיקון הכוונה מלשון השלמה. אבא שראשונה. על השלמה, תיקון זה השלמה. לא תפירה וחורים. תיקון, צריך לזכור את המובן פה תיקון, שבעברית כאן, הכוונה תיקון, ככה אני מבין שזה הכוונה תיקון. בוא נראה את איזה מספר זה. בוא נראה, נראה איזה עוד דבר. הנה, בואו נקרא כאן. הנה, 57 בפורש. 57. אמרתי, תיקון המשתברי כאן זה לא רק כמובן תיקון ביידיש ומפריך. תופי, לא, לא זה כאילו, תיקון זה כאן הכוונה השלמה, לעשות את זה שלם. תיקון זה פיקס. פיקס מי. של השלמה, לעשות תיקון, לתקן הכוונה, להכין בגד שלם. כי תראה כאן, זה חשוב מאוד, זה מה שאני רואה, זה אמרתי נכון. אתה רואה שגם אותו זה, תקרא את 57, אמרתי נכון. זה כן בגד ישן, גם לתפור על הטלאי. טלאי, כתב כף החיים, שהיא מותר. מותר, וכן תראו את החמיש. אכן, אם יש לו בגד אחר. וכן, אם יש לו בגד אחר, יכול לראשו, כתב ויינשטיין, שאסור אף לתקן. זה חידוש גדול. משהו אחר לדוש. לא נהגו כך בארץ. בארץ נהגים עושים את התפירות של בתשעת הימים, עושים את התיקונים. כן, יש את עצמי. לקחת בגד ישן, לעשות בגד חדש, זה בעיה. זה כמו בגרה בקיבוץ. יסירו ממנו חתיכת הבד, ואחר כך תפרוהו מחדש לבגד אחר, ואיזה נחשב שבגד חדש יסורה. ויהיהם רק הפכו את הצד, אבי מי שיהיהם כלפי חוץ, אין זה נחשב לעשיית בית חדש. אבל לא רוצה לעשות את זה כמו קיבוץ, כמו שזה נקרא. אבל מה אסור לעשות את זה מנכן? איסור קיבוץ, להוסיף שיהיהם מוצרח, לשם כך מעשה המאומן, שייך להכשירו, להכבי חדש, וחזן איש, חברה שבקום ימי, כן, שרים, אסור לשלם בגלל זה. זה כבר לא מבין למה. כל ימי מצרים זה בכלל לא נכון. זה לא נכון. לא מכירים את זה שחיינו. פה בארץ מוגים. עכשיו ככה, 58.
ואף לסרוג, כתב אור ציון, שהסריגה היא כתבירה. אור ציון שאסור בימינו, שהסריגה הרי היא כתבירה. לתפור בגד לצורך אירוסים. כן, לתפור בגד לצורך אירוסים, שיתקיימו לאחר תשבעיו, באופן שלא יהיה השהות להכינו לאחר תשבעיו. מובא באורחות רבינו, שדעת החזמיש שמותן. ואב ההתר לתפור בגד לצורך בגישה של השילוחים, לכל פחות בגישה של פני גמר השילוח, שאף זה נחשב לצורך הריסים. כן, עכשיו... 60, מי שיש לו מנהלים... תיקון בגדים בכלל זה היתר, כן. מי שיש לו מנהלים חדשים, היא בעד. אם אדם קונה נעלי תשעה באב. יום כיפור, כתב הכף החיים, שכיוון שהם הזכר לעבוד שאשר שמתר ושם פעם ראשונה תשעה באב. פעם ראשונה בתשעה באב, אך טוב הדבר בראשם פעם ראשונה. יום כיפור, ומחמיר, דבור רב נחם, ודברי הפוסקים המלאים, נהל, כן, נעלה כמו נעלה תשעה באב, אין לזה שום שמחה, זה דפור, זה נעלה אלה. נתראה בלבו שלם, פעם ראשונה, ותשעה באב, כיוון שאין בהם משום שמחה. תקרא את אחרי, עוד קטע אחד. תיקון, נטיל ציצית בטלית חדשה. אף שאין בזה שמחה. רגע, עכשיו תלית ציצית בטלית חדשה מותר. אף שאין בזה שמחה, מכל מקום אין זכה מוגשה דבר כשאין בשמחה. צריך לצע הכל מותר. ואף שכתב בשבוע עצמו זה שיין, לצעות עשויים שלא כמצעו רבה. אף בזה יש מחבירים. כל כך, תלית ציצית יסבר על הכל. כיוון שהוא עושה את החפץ עצמו שבו יקל את המצווה. עניין קניית תלית קטן או גדול, כתבנו לכמה נציב קטן וקצור, זה נשאיר כבר. נשאיר את זה כבר למחר, למחר, נעשה שם.